למדנו היום. סיכום לשיעור מספר 3. למדנו היום, קצת חזרנו על השיעורים הקודמים והבנו, ניסינו להבין באופן כללי למה יצאו בכלל עולמות בריאה, יצירה ועשייה. והתשובה בגדול הייתה, כי רצינו לתקן גם את השליש תחתון דנאי דאק. כדי להבין מה המובן שרצינו לתקן את השליש תחתון דנאי דאק, אז הסברנו שיש לנו את עולם אדם קדמון. שעולם אדם קדמון מהווה את התפקיד העיקרי של הצמצום הראשון שהיה. דיינו את הבחירה הראשונה שהייתה לבריאה, שהיא בחירה ביתר דבקות. היא באה ואמרה, בעולם בצמצום, אני רוצה לקבל באמנת להשפיע, ולכן אני מצמצמת את עצמי, כדי שיהיה לי מקום פנוי לתיקונים. המקום הפנוי לתיקונים, הוא גם היה אילוץ. דיינו, אני רואה שאני לא יכולה לקבל באמנת להשפיע, אז מה שאני לא יכולה, אני לא פועלת. רק אם אני אבנה את הכלים הראויים לקבל את האור, שהם כלים של השפעה או כלים של אור חוזר, אז אני אקבל. ולכן היא אמרה, בוא נלך ונתחיל ליישם את מה שבחרתי. אם בחרתי למשל לאהוב את חברי, בוא נלך לעשות, כדי שיהיה לי כלים לאהוב אותו. בוא נלך ליישם ולבנות כלים כדי לאהוב את הבורא. כי אנחנו מספיק ישרים, ככה הבריאה הייתה, בישרות ואותנטיות פנימית מספיק עמוקה, כדי להגיד, אני יודעת שאני באמת לא אוהבת את הבורא. ואם אני לא אוהבת אותו, אז אני לא אקבל את האור. אני לא אבקש את האור אם אני לא אוהבת אותו. אבל מה אני כן אעשה? אני אבקש תופעות חיים כאלה, שמאתגרות אותי לבנות את הכלים. מה אני אעשה? אני אמשוך את האור. אני מושכת את האור כדי, בזכות ההשתרקות שיגרום לי האור, לראות מה רע, לראות מה טוב, ולהתחיל לבנות את הטוב הזה, שנקרא כלים דהשפעה. הצליחו לעשות את זה על ידי גלגל תאבסג עד הטבור. עד הטבור הצליחו לבנות כלים. אבל כשבאו לבנות למטה מטבור, ראו שאין להם כוח. מה הם אמרו אם אין לי כוח? בואו נחלק את המדרגה לשניים. וחלוקת המדרגה הזאת לשתיים, היא עשתה לנו איזשהו סוג של אתגר. אז למדנו בשיעור הקודם, אחרי שחלקו, בנו את עולם הניקודים למטה מטבור, ועולם הניקודים למטה מטבור ניסה לתקן, קיבל באלמנת להשפיע, למטה מטבור ונשבר. אז אמרו, ככה אי אפשר, אז אם אנחנו לא מסוגלים, בואו נבנה את עולם הצילות. בנו את עולם הצילות במקום שליש אמצעי דנאי דאק. אבל שליש תחתון דנאי דאק לא תוקן עדיין. שליש תחתון דנאי דאק מתוקן על ידי עולמות בריאה, יצירה ועשייה. אז עולם הצילות לא הספיק לנו, כיוון שעולם הצילות כולו מתקן רק את שליש אמצעי דנאי דאק. עם עוד כל מיני פעולות שהוא עשה פה. אבל לתקן שליש אמצעי דנאי דאק לא מספיק לנו. צריכים לתקן גם את שליש תחתון דנאי דאק. בשליש תחתון דנאי דאק יצאו עולמות בריאה, יצירה ועשייה, ויצא פה נשמת אדם הראשון, שבאים לתקן את כל מה שקרה בשבירת הכלים, ושבירת הכלים בעצם, מה היא נתנה לנו? היא נתנה לנו גם אפשרות לראות את החסרונות במקום בריאה, יצירה ועשייה, ועל ידי זה לתקן אותם. אז ככה בנויים כל העולמות. עולם אדם קדמון מתקן עד הטבור, עולם הצילות מתקן שליש עליון ושליש אמצעי דנאי דאק, שליש תחתון דנאי דאק מתוקן על ידי בריאה, יצירה ועשייה, ובעיקר על ידי נשמת אדם הראשון. אנחנו נראה בהמשך שנשמת אדם הראשון גם מתחלקת לישראל ואומות העולם. זאת החלוקה הכללית. עכשיו, בשיעור של היום, חזרנו קצת אחורה ואמרנו,
בואו נחזור רגע לדבר, לראות מה קרה בעולם הניקודים. אז הוא אומר, בעולם הניקודים נוצרו עוד סוג של עיגולים. איזה סוג של עיגולים נוסף? הוא אומר, נוצרה לנו מציאות של עיגולים סביב הנקודה של סיום רגלין, כמו שהייתה בעולם הניקודים, שזאת הנקודה הזאת למטה, ונוצרו לנו עוד עיגולים. איזה עוד עיגולים? גם סביב המלכות שעלתה לבינה, גם סביב הנקודה הזאת נעשו עיגולים. מה זה העיגולים האלה? מה זה עיגולים חדשים? אז בשביל זה ניסינו להבין. מה זה נקרא בכלל עיגול? וכדי להבין מה זה עיגול, חזרנו עוד לצמצום א'. אז עוד פעם. בעיגולים האלה שנוצרו החדשים, אומר שתי הבחנות. יש מה שקרה בכוח ומה שקרה בפועל. שעוד לא התעסקנו בזה כל כך, אומר, בנקודות הסרק זה נקרא בכוח, בעולם הנקודים, בגלל ששם נעשה זיווג, נקרא בפועל. אז כדי להבין את העיגולים האלה, עיגול זה סוג של מניעה, שנובעת ממניעה. מה זה מניעה? למשל, בצמצום א' אמרנו, באינסוף קיבלתי, הצלחתי לקבל באינסוף, אור, בעיגול. אומר, אני רוצה להימנע מזה. אם אני רוצה להימנע מזה, אז בעצם גיליתי שאם אני רוצה אהבה, בחירה ביתר דבקות, אני צריך להימנע מלקבל בעיגול. אז העיגול, מה הוא מבטא לי? מניע, אתה לא יכול לקבל בו. אבל חוץ מהמניע הזאת נהייתה עוד מניע. איזה מניע? אז כדי לא לקבל בעיגול, אז למדנו באות א' בחלק ב', הפוך רצון, סליחה, באות ב', הפוך רצון תמצא צינור, באות א' הסביר לנו, מה זה צינור? צינור זה כלים דקו, שאתה מקבל את השפע בצורה מדודה על פי כיוון מסוים. מה הכיוון? לקבל באמנת להשפיע. אם אתה מקבל באמנת להשפיע זה נכון, אתה לא מקבל באמנת להשפיע זה לא נכון. אז הבנו, אפשר לקבל בקו, בעיגול אי אפשר לקבל. אז העיגול, מה הוא היווה לנו? רק את מקום הגירוי. תראה, בעיגול קיבלת, יש לך רשימה שאפשר לקבל אור, אתה צריך לקבל עוד פעם את האור, אבל תמנה כלים של קו. אז זה נקרא מקיף דעיגולים, כל המקיפים האלה נקראו עיגולים. עכשיו הוא אומר, תראה, בנוסף למקיף דעיגולים, יש לך עוד מקיף. איזה מקיף? מקיף דיושר. מה זה מקיף דיושר? המקיף דיושר יצר עיגולים, אבל הוא הראה לנו שהיו לנו גם עיגולים לפני כן. אז זה נקרא מקיף דעיגולים על מדרגת יחידה, מקיף דיושר על מדרגת חיה. זאת אומרת, אתה לא יכול לקבל יותר את האורות האלה. אז בעניין הזה יש לנו שני לימודים. לימוד אחד, למה בכלל יש לנו מקיפים? כי צמצום ב' הוציא לנו שתי מדרגות, שתי בחינות מהמדרגה בכלל. במקום שיהיה לנו כתר, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות, פתאום שני כלים של תפארת ומלכות או זירמפית ומלכות יצאו לגמרי מהמדרגה ללבוש ואחד. אי אפשר להשתמש בהם. כנגדם יש לנו כלים דעיגולים. מה זה נקרא כלים דעיגולים? הם רק גירוי, והכלים דעיגולים, העיקר שלהם הוא נקרא עיגולים דיושר. זאת אומרת, אסור לך לקבל ביושר. אומר אבל אני צודק, אסור לך לקבל בצודק. אומר אבל מותר לי, יש לי תירוצים, ואני... אין, אסור. אסור, אסור לך לקבל באמנת להשפיע, שזה דבר פילי לגמרי. בעצם לקחנו את ה... קדושה, וחילקנו את הקדושה לשניים, ואמרנו לו, חלק מהקדושה אני לא יכול לקבל כרגע. אני הופך את חלק מהקדושה לעיגול. וזה נקרא עיגולים של צמצום ב'. יש איזשהו סדר וקשר בין עיגולים של צמצום ב' לצמצום א', ניסה קצת להראות לנו כאן, אבל זה עוד לא מובן לנו, ואת המובן הזה אנחנו נצטרך לדבר עליו בהמשך. חוץ מההבדל של חיה יחידה, איך נבדיל בין העיגולים די יושר במסגרת צמצום ב' לעיגולים שהוא ייחס אותם ליחידה שהם גם במסגרת הצמצום ב'? אז מה ההבדל ביניהם חוץ מהעניין של חיה יחידה? כי יש את העיגולים הרגילים של צמצום ב', אז מה הם שונים?
מהמקבל המת להשפיע, שאסור להשתמש בו, שזה גולים ביושר. הרבה פרטים שעל כל אחד מהם צריך לדבר בנפרד. אז ככה, יש לנו בהתחלה עיגולים שלמדנו בחלק ד', שזה עיגולים על עניין כמה אני יכול לקבל וכמה אני לא יכול לקבל על אותה בחינה. אז אם קיבלתי למשל 10%, אז כל ה-90% על אותה בחינה נהיו עיגולים, עליהם לא מדברים פה. פה מדברים על עיגולים כאלה שאני בכלל לא יכול לקבל בהם, לא שקיבלתי באופן חלקי. אז היו לנו עיגולים, או מקיפים, סליחה, לא עיגולים, מקיפים, שהיו מקיפים שאני יכול לקבל חלק, אבל חלק לא. פה מדובר על מקיפים, עיגולים ויושר, שאני בכלל לא יכול לקבל אותם. אי אפשר לקבל מהאור שלהם, לכן הם יצאו גם לבחינת עיגולים, כי עיגול מורה שאני לא יכול לקבל שמור. העיגולים של צמצום ב' אומרים, אני לא יכול לקבל בעל מנת להשפיע. אני יכול רק להשפיע בעל מנת להשפיע. אבל כל פעם כשאני רוצה לקבל בעל מנת להשפיע, אז יהווה לעצמי גירוי להיות משפיע בעל מנת להשפיע. והעיגולים דצמצום א' אמרו לי, אתה בכלל לא יכול לקבל כמו שקיבלת באינסוף, אתה גם לא תוכל לקבל בעתיד. כי העיגולים הראשונים של צמצום א' הם עיגולים שישארו תמיד. והעיגולים של צמצום ב' לא ישארו תמיד. זה רק משהו זמני, שאנחנו נצטרך לבטל אותם בהמשך. מתי? כשנעבור חזרה לקבל במנת להשפיע אחרי שיתבטל צמצום ב'. זאת אומרת, כל זמן שיש צמצום ב', יש לנו את העיגולים האלה של צמצום ב'. איפה הם נמצאים? סביב הפרסה. סביב הנקודה, זה עולם הזה שעלתה לתפארת. ולכן העיגולים האלה, הם כל הזמן מגרים אותנו להשפיע במנת להשפיע ולתקן מה שקרה בשבירה. תודה. אז במסגרת העיגולים די צמצום ב', מה ההבדל בין המקיף די יושר למקיף די עיגולים? שזה שתי מדרגות, חיה ויחידה. למה הוא מכנה את ה... אלא אם כן אין לזה חשיבות, את המקיף דעיגולים, הוא מייחס את זה ל... למה זה נקרא מקיף דעיגולים? הוא עוד לא דיבר על זה, הוא ידבר על זה בהמשך. לכאורה שניהם מקיף דעיושר, לא? כן, שניהם מקיפים דעיושר, אבל הוא ידבר על זה בהמשך. הוא שואל את השאלה הזאת. אמרתי לפני כן שעוד צריכים לשאול את השאלה הזאת, למה זה נקרא מקיף דעיגולים. קצת רמזתי על זה, שזה... מקיף דעיגולים הוא יותר משוייך לצמצום א', כי לא נוכל לקבל ממנו כלום, כי הוא נעתק מהשגה. אבל זה נדבר בהמשך. בבקשה איתן. זה גם סדר. האם זה שאלה סגורה, כן? לא אכפת לך. לא אכפת לי, רק אם אתה רוצה. רק לא אמרת האם, זה האם העבודה שלנו היא על סדר הזה. כמה קשה לנו, כי הם רוצים ללמוד את עצמנו. לא, אני לא יכול לענות לך אם כן או לא, למה? חלק מהעבודה שלנו על הסדר הזה, חלק עם סדרים אחרים, אז אין לי איך לענות לך רק כן, אני רוצה לענות לך, אבל אין לי איך. אין לי איך שאתה שואל אותי שאלה סגורה כזאת. יש לנו עבודה של הכנה, הבדלה והמתקה, יש לנו עבודה של ג' קווים, יש לנו עבודה של ד' בחינות דור, יש לה הרבה סוגי עבודות. ואני לא יודע לענות לך, כשאתה שואל אותי שאלה כל כך סגורה. וזו שאלה כללית סגורה. אם שאלה על נקודה פרטית שלמדנו פה בנקודה הזאת, עוד אפשר. שאלה כללית סגורה על חומר פרטי, איך אני אענה? מה יהיה עם העיגולים של צמצום א' בגמר תיקון? ישארו. אסור יהיה לקבל בהם גם בגמר תיקון? אסור יהיה לקבל בהם גם בגמר תיקון. כי אנחנו לא חוזרים לאינסוף כמו שהיינו באינסוף קודם, אלא תמיד מקבלים רק דרך קו, על זה כתוב שצמצום א' לא יתבטל לעולם. אבל צמצום ב' כן יתבטל. הסיום שלו יתבטל, בגלל שהסיום שלו יתבטל, ויהיה מותר לקבל באמנת להשפיע, אני לא אצטרך יותר את העיגולים הללו. של צמצום ב', כן.
סיכום בנקודות. סיכום בנקודות של שיעור מספר 3 בחלק ט' ז', אני רק מזכיר שאנחנו צריך לעשות שיעור 3 א' או 3 ב' בשיעור הבא, כי זה באמת כל העיגולים האלה, זה החלק אולי הכי קשה בלימוד, כי גרפית זה לא מסתדר כל כך, או מסתדר בקושי, אבל אנחנו בכל זאת נסביר את זה בשיעור הבא קצת יותר. נקודה ראשונה. עולמות בריאה, יצירה ועשייה, עם פנימיותם שהם נשמת אדם הראשון, אמורים לתקן את שליש תחתון דנהי דאק. נקודה הבאה. המושג לתקן הוא גם להתקין, דהיינו לבנות כלים של אהבה, הנקראים כלים דאור חוזר, גם במקום הכל כך פרטי, שם שליש תחתון דנהי דאק. נקודה הבאה. מלכות שעלתה לבינה דגוף הנקראת תפארת, יצרה הפסק במדרגה, הן בראש והן בגוף. כך שנותרו לנו רק ג' כלים במדרגה, שהם כנגד כתר חוכמה בינה, בחיסרון זירן בין ומלכות. ומצד האורות, נפש, רוח, נשמה, בחיסרון האורות, חיה ויחידה. נקודה הבאה. בעולם, בנקודות השג, שמלכות עלתה לבינה, היא יצרה הפסק והגבלה על השימוש בכלים. כנגד הגבלה זו יצאו עיגולים חדשים המסבבים סביב נקודת הסיום החדשה שנוצרה בתפארת דגוף שנקראת נקודה דעולם הבא. נקודה הבאה. עיגול פירושו גירוי לקבלה ומניעה מקבלה. נקודה הבאה. עיגולים לצמצום ב' מונעים קבלה בעל מנת להשפיע. בשונה מעיגולים של צמצום א', שמונעים לקבל בעל מנת לקבל. נקודה הבאה. עיגולים של צמצום ב' התבטלו בגמר תיקון. עיגולים של צמצום א', יישארו תמיד. נקודה הבאה, על מפאת חיסרון בית הכלים בצמצום בית שיצאו ללבוש והחל, נוצרו כלים חיצוניים המחזיקים את האורות המקיפים, ובעיקרם הם בית מקיפים. מקיף די יושר ומקיף די עיגולים. כאשר המקיף די יושר הוא פנימי יותר,
וקרוב יותר למרכז העיגול, והמקיף בעיגולים, שהוא כנגד מדרגת יחידה, הוא חיצוני יותר ורחוק יותר ממרכז העיגול שהוא סיומו, ולכן גם חשוב יותר. עד כאן היום, תודה רבה.